אוקיי חבר'ה, אז אחרי שהבנתם שגם אני וגם רועי הגענו לאן שהגענו בלי שנולדנו עם איזה כפית זהב בפה, בואו נחזור לכאן ועכשיו, ומה אתם יכולים לעשות החל מרגע זה כדי לשנות את העתיד הכלכלי שלכם. אמרנו מקודם ששוק ההון הוא נקודת הפתיחה הכי טובה ונגישה למי שרוצה להיכנס לעולם היזמות וההשקעות בלי לסכן כסף גדול. הנה כמה דברים ראשונים כדי להכיר את העולם הזה. שוק ההון הוא שוק שתפקידו לאפשר לחברות ולממשלה לגייס און מהציבור. המחזור היומי בבורסה האמריקאית עומד על 170 מיליארד דולר ביום, לעומת מחזור מסחר בבורסה הישראלית שעומד על 1.4 מיליארד שקל בלבד. בישראל כמות החברות הגדולות הן 125, והן נסחרות במדד שנקרא תל אביב 125. בארצות הברית המדד המקביל מודד את 500 התאגידים החזקים במדינה, והוא נקרא S&P 500. ההגדרה של מדד אגב היא איחוד של כמה ניירות ערך בתחום מסוים, למשל מדד הטכנולוגיה או מדד הבנקים. שווי החברה הציבורית הגדולה בעולם עבר לאחרונה את ה-1.1 טריליון דולר, אפל. אמזון ממש קרובה לאפל, גם היא עם שווי של כטריליון דולר. כל החברות הגדולות בעולם נמצאות בלי יוצא מהכלל בשוק ההון. אפל, אמזון, פייסבוק, נטפליקס, גוגל, מייקרוסופט, מי שתרצו. כל השמות הגדולים נמצאים בשוק ההון. ושאנחנו קונים מניה של אותן חברות, אנחנו במובן מסוים הופכים לחלק מהבעלים של החברה.